הדור שעבר. הוא כבר לא הולך... אין עוד. כשהייתי בפלורידה ב-1980s, והיה בחוף היום, רק שמעת עברית, רק שמעת יידיש, אבל עכשיו הדור הזה אינם. כן, מעניין, מעניין מאוד. כן. אנחנו מתקרבים לשתיים, ואתה היחיד שנמצא? לא, יש שם עוד. אני אגיד עכשיו לפי השמות. שלום, זאת ויקטוריה. אז מי איתנו? שאול. שלום שאול. יעל, אדריאן, אנה, דן, שלי, בלה ויהודית. כמה זה? 6? 7? מי חסר? נישט 8, יו. אז מי חסר לנו? חני ברקת גלנצר. מה? חסרה. חסרה. ואפרים. ואפרים, נכון, נכון. ואפרים. יש לנו עוד 2 דקות, אני חושב, פחות, כדי להתחיל. אני גם רוצה להגיד כמה מילים לפני שמתחילים ממש. אני קיבלתי גם מוויקטוריה את ההקלטות של 3 השיעורים הראשונים, ואני ישבתי ושמעתי את הראשון ואת השני, וישבתי מרותק. נורא עניין אותי מה שיינטוך הזה מלמד ואיך הוא מלמד, והאם הוא עושה שגיאות ומה אפשר לעשות יותר טוב, וישבתי 1.5 שעה, לא הרגשתי שהזמן עובר. אבל אני הבחנתי, אני ראיתי שיש בעיה קטנה שעליה אני רוצה לדבר, כדי שהשיעורים יזרמו, שיהיו יותר, שלא נפסיד זמן. אני חושב שבזום, כששני אנשים מדברים ביחד, אז קשה להבין מה אומרים. לכן, אני מבקש שכאשר מישהו רוצה לדבר או לשאול, תרימו אצבע, וויקטוריה תיתן לכם רשות, ואז ידבר רק אדם אחד. קודם תרימו אצבע, ויקטוריה מיד תיתן לכם רשות, ואז אני לא אצטרך לשאול 2, 3, מה אמרתם? כן, אני מקווה שאני מסביר את עצמי. כן? תעשו ככה. יפה. קיבלתם. טוב. אמרתי קודם, נתחיל את השיעור, נדבר על מילות יחס, ביידיש, מה שבאנגלית קוראים prepositions. ואמרתי קודם לשאול שה-prepositions, מה? מישהו אמר משהו? חני ברקת גלנצר פה. כן, אז אמרתי קודם לשאול, לפני שהתחלנו, שמילות היחס, ה-prepositions, זה בעצם המילים הקטנות האלה שנותנות ארטיקולציה למשפט. פרופסור שיינטוך, אתה שומע אותי? דקה. חני, אני מנהלת במיקרופון שלך, ואני פשוט נחכה כן, אז... רגע, אני רוצה לחזור, חני לא הייתה כשאמרתי מה שאמרתי. אמרתי ששמעתי... ויקטוריה, שומעת אותי? מה? כן. שמעתי... שלחתי לך את ה... יפה. יידיש על פי התקנים, שלחתי לך עכשיו במייל. אוקיי, טוב. אז חני... לפני שחני באה, אני אמרתי, ואני רוצה שגם חני תשמע, ששמעתי את ההקלטה של 2 שיעורים, והבחנתי שכדי שהשיעור יתנהל בסדר, ולא אצטרך לשאול כמה פעמים, מה אמרתם? אני מבקש שאנשים לא ידברו ביחד 2 אנשים. לכן, אני מבקש שאם מישהו רוצה להגיד משהו,
בזמן שאני מדבר או בזמן שאני שואל, תרימו אצבע, וויקטוריה תיתן רשות מיד לאדם אחד, ואחר כך אם שניים הרימו, לאדם השני, כדי שלא תדברו ביחד, כי אז אי אפשר להבין מה אומרים. אני חוזר לעניין מילות היחס. מילות היחס, ה-prepositions, אמרתי, אלה מילים קטנות, שהן נותנות ארטיקולציה למשפטים ביידיש. בדרך כלל, אם לא מבינים בדיוק את המשמעות, את המובן של מילות היחס, אז קשה להבין את המשפט. יש מילות יחס שיש להם לפעמים 2 ו3 מובנים שונים, תלוי במשפט, תלוי בהקשר. יש קרוב ל20 מילות יחס שעליהם אני ארצה לדבר, היום לא נדבר על כולם, אלא רק על כמה, וניתן דוגמה במשפט, או שאבקש, כן, תרימו אצבע אם תרצו להגיד דוגמה, ואנחנו מתחילים. אם אתם זוכרים, בשיעור האחרון, אני דקלמתי בספרדית את מילות היחס שאני מכיר מהתיכון שלי, ואז אני לא אדקלם עוד פעם, אבל בראש אני זוכר שמילת היחס הראשונה שאני זוכר בספרדית, נתרגם אותה ליידיש, ניתן דוגמה איך משתמשים בה. אני חוזר ומבקש, אני מקווה שיש לכם קלסר, ושאתם לוקחים דף עם חורים, כדי שאת כל מה שנוגע למילות היחס, תרשמו ביחד ותכניסו לקלסר. אם אתם רושמים במחברת, אז זה לא טוב, כי אי אפשר לשחק עם הדפים. אז מילות יחס. אנחנו מתחילים עם מילת היחס הראשונה שאני זוכר, קיין, קוף, יוד יוד נון. והמובן של קיין זה בכיוון אל. ניתן עוד בכיוון אל. כן? באנגלית היינו אומרים בצורה פשוטה, to. כן, T-O. אני אתן דוגמה, איך פור, תרשמו, איך פור, קיין, ארץ ישראל. אני נוסע לארץ ישראל. המילה קיין, זאת אומרת, אני נוסע בכיוון לארץ ישראל. הקיין הזה, מראה על direction, לאיזה כיוון הפועל עושה מה שהוא עושה. ותשמעו בבקשה זאת ויקטוריה, das ist kein und nicht kein. נכון. אנחנו לא צריכים את הפתח, בשום פנים ואופן. kein, קוף, יוד, יוד, נון סופי. גוד? עכשיו, אני אנסה, תרים אצבע מי שירים אותו, ירים אצבע מי שירים, דוגמה שאתם רוצים לתת. כן, חני בבקשה. חני, אנחנו לא שומעים, בבקשה, תדליקי את המיקרופון. מיקרופון. לא, לא, לא. כן. הנה. חני, לא, תדליקי בבקשה את המיקרופון. יש... רגע, אני רוצה, ויקטוריה, אני רוצה לשאול שאלה. בזום, את, ויקטוריה, יכולה להדליק את המיקרופון של כל תלמיד? כן, למשל, עכשיו הדלקתי מיקרופון של אדריאן וחיביתי אותו, אבל כאשר מישהו בעצמו הדליק את זה וחיבה את זה, אני לא יכולה. טוב, חיביתי אותו כרגע. זאת אומרת, הדלקתי אותו כרגע, ורציתי לשאול, ויקטוריה, בעקבות לדברים שלך,
המילה קין, אם כך, היא עניין של בלי. כמו לא שאנחנו... קין, לא קין, קיין. קיין, רגע, אז קיין זה לכיוון. נכון. גם וגם. זאת אומרת, אם אומרים קיינן נאורה, קיינורה, קיינורה. קיין. זה לא שייך למילת היחס הזאת. אבל בכל מקרה, כי אנשים כותבים, הם חושבים קודם שאם קיין זה כיוון, אז בלי זה קיין, זה היפר-קורקציה, זה בסדר. בכל מקרה... בסדר, אז אם אתם חושבים על המילה קיין, כן? במובן השני, זה חלק מתוך שלילה כפולה. קיין כנגציה, זה חלק משלילה כפולה. מה זה שלילה כפולה? אם אני אומר, ich hab nicht kein כוח. אין לי כוח. ich hab nicht kein. פעמיים לא. nicht וקיין. לא על הקיין הזה אני מדבר, אלא על קיין במובן של כיוון, ונתתי דוגמה, ich for קיין ארץ ישראל. האם מישהו רוצה לתת עוד דוגמה עם קיין כמילת יחס במובן של כיוון? אני לא אומר שזה קל, כן? אם אין, אם אף אחד לא מרים אצבע, אז אני אתן עוד דוגמה. כן? ניתן עוד משפט כדוגמה. כנראה שזה קשור תמיד עם עניין של נסיעה או תנועה, כן? המשפט, הדוגמה, עוד דוגמה, גייט פון בריסק קיין טריסק. הוא הולך גייט פון בריסק, הוא הולך מהעיר בריסק, קיין טריסק, בכיוון לעיר אחרת בשם טריסק, הולך ברגל. כן? זה מילת יחס ראשונה. מילת יחס שנייה, תשאירו שורה 2 ריקות, מילת יחס שנייה. פר. פי רפה, א' פתח רש. לפר, למילת היחס הזאת, יש לה לפחות 3 תרגומים או מובנים שונים. נתחיל עם המובן של פר, במובן של לפני, כן? לפני, before. מישהו רוצה לתת דוגמה של משפט עם מילת היחס פר, במובן של לפני או before? קונצר מאחר. אוקיי, שאול בבקשה. כן. אומרים פאר גזונט, האם זה אותו המילה? מה אומרים? פאר גזונט. לא, זה לא פאר גזונט, זה פור גזונט. ופור פה זה פועל, זה לא המילה. אוקיי. מישהו אחר? חני, רצית להגיד משהו? כן, דה קונסטנמאכר של שלום עליכם, יש שם... לא, של פרץ. של פרץ, סליחה. אני פשוט עוסקת עכשיו בשלום עליכם, אז הוא תקוע לי בראש. של פרץ, יש שם מילה שדה קונסטנמאכר, עוד קיקימן צידם אויף, לאן שהוא הגיע, פר פסח. לא, זה נכון, זה בסדר, אבל זה משמעות שנייה. פה אני מדבר, פר זה לפני במובן של זמן, אבל כשאני אומר לפני,
במשמעות הראשונה של פאר, זאת אומרת, before במובן פיזי. שאדם עומד לפני מישהו, לא מבחינת הזמן, אלא מבחינת החלל, מבחינת הספייס. אוקיי. אז תנסו לתת משפט, כן. יהודית, את רצית להגיד? לא, אוקיי. אוקיי, אז אני נותן את הדוגמה. אני נותן דוגמה, פאר במובן של before, במובן של space. der Lehrer, תכתבו את זה, כן? der Lehrer steht, המורה עומד, steht, ש"ט י"ט, פאר די תלמידים. המורה עומד, אם אתם רוצים, der Lehrer steht in Class, המורה עומד בכיתה, פאר די תלמידים. זאת אומרת, הוא עומד in the front, מול. פאר, המשמעות היותר מדויקת פה זה מול, כן? in front of. תנסו לתת עוד דוגמה במובן in front of, פאר. אם אתם יכולים, אם לא, אני אתן עוד דוגמה. מישהו מרים אצבע? זה נכון, ננסה. כן, ננסה. Ich will gehen zu dem Stoller Fahrräder, איך אומרים במרקחת? פאר דה קרמר, שיהיה. מה זה אומר בעברית? אני רוצה ללכת אל הנגר, לפני, שכאילו עומד לפני המכולת. שהנגר עומד בפני המכולת? כן, החנות שלו היא לפני המכולת. אז תגידי את זה עם מה שאת מתכוונת, לא שנצטרך לנחש. תגידי את המשפט כאשר המילה פאר, כן, in front, מול, תגידי את המשפט בעברית תקנית. אני רוצה ללכת לנגר מול המכולת. כשאת אומרת בעברית לנגר מול המכולת, זה לא מובן. חנות של הנגר מול המכולת. אז אני רוצה ללכת לנגר שחנותו עומדת מול המכולת. כן? Ich will gehen zu der Stoller, wo חנות, שכחתי איך אומרים? ומס גשפט או ומס... גשפט, פארדם... צריך, כאן אתם מרגישים, את המילה פאר מול, היא באה אחרי פועל, כן? למשל, אני אתן עוד דוגמה, אני מנסה דוגמאות יותר קצרות, der Lehrer redet, המורה redet, ריש עין דלת תת, המורה מדבר, פאר די תלמידים, in front of the students. סליחה? אפשר, אנחנו מדברים, ich lehne Fahrfenster. Ich lehne Fahrfenster, נהדר. אני קוראת כשאני עומדת מול החלון. יפה, כן? מול, in front of. Ich lehne Fahrfenster. אני עומדת, החלון מולי ואני קוראת. בסדר גמור. אנחנו עוברים למשמעות השנייה של פאר, תיתנו לזה שורה חדשה, פאר במובן של before במובן של זמן, כן? מי רוצה לתת דוגמה? לא קל. בבקשה, אפרים, כן, כן, כן. למשל, פרטל פר אכט, משהו כזה, 7:45 הכוונה?
פרטל, בסדר, תרשמו. פרטל, זאת אומרת רבע שעה, פרטל, קווטר, פרטל, פאר 8, בדיוק. זאת אומרת, 15 דקות לפני 8. עוד דוגמה, אם מישהו רוצה? מישהו עוד לא נתן? שלי, כן, בבקשה. Purim is foreign Pesach. פורים, יפה, תרשמו. פורים is far פסח. פורים חל או נמצא בזמן לפני פסח. ושימו לב בבקשה שאני גם כותבת כל זה בצ'אט, פשוט אם אתם לא בטוחים איך לכתוב פורים עם דגש, בלי דגש וכולי, הנה, אני כותבת הכל בצ'אט, גם עם הרשימה של פרפיקסים. פרפיקסים? זה לא, עם הרשימה של מילות יחס. מילות יחס, סליחה, נכון. עם רשימת של... prepositions. אוקיי. לגבי דוגמה אחרונה, עם פאר במובן של זמן, אני מספר לכם אנקדוטה. אם פעם יצא לכם לקרוא ספר ביידיש, כדאי שתקראו את הספר שאני עומד לספר עליו עכשיו. יש ספר שהופיע בסוף המאה ה-19, והוא נקרא Der Jiddisch, תכתבי, ויקטוריה תכתבי, Der Jiddischer Farpesach. זאת אומרת, זמן לפני פסח היהודי. הזמן היהודי לפני פסח. מי כתב אותו? כתב אותו משכיל, שידע טוב יהדות, אדם שבזמנו הוא עשה מפתח, אינדקס, לתלמוד, ובתוך המבוא, בתוך ההקדמה לדר יידישר פרפסח, הוא כתב דברים שהקימו שערורייה, ויכוח גדול בין היהודים. הספר עצמו, דר יידישר פרפסח, זה כיצד, איך יהודים מתכוננים אחרי פורים לקראת פסח. והוא מתאר עיירה ליטאית, בצורה, הייתי אומר, גם פולקלורית וגם מאוד מפורטת, איך יהודים חיים שם ואיך הם מתכוננים לפסח. אבל לפני שהוא מספר את כל זה, הוא כותב הקדמה. ובהקדמה הוא עושה הבחנה, הבדל, ביהדות בין מנהגים לבין דינים. כן, הוא אומר, דין זה משהו שמחייב לפי ההלכה, אבל מנהג, יש מקום שנוהגים ככה, יש מקום שנוהגים אחרת, זה לא הלכה. והחוגים הדתיים יותר במזרח אירופה, נורא כעסו עליו, שהוא מנסה להגיד שיש מנהגים שזה לא הלכה, ואפשר כן לנהוג לפיהם, אפשר לא לנהוג לפיהם. אתן דוגמה. האם יהודי צריך ללבוש כיפה כאשר הוא לומד תורה? אז אנחנו יודעים שרבנים בגרמניה, בספרות שאלות ותשובות שלהם,
יש כאלה שאמרו, אם יהודים יושב ולומד תורה, והכיפה מפריעה לו, שיסיר אותה. כי זו שאלה מעניינת, האם זה לפי ההלכה שצריך כיפה, או לא חייבים, זה סתם מנהג. עד היום אני לא ביררתי את העניין הזה, כן? אם מישהו יודע על זה משהו, אשמח שהוא יספר לי, אבל כשניסיתי לברר את הדבר, כאשר הייתי בן 18. כשהייתי בן 18, למדתי במדרשה העברית בבואנוס איירס, שזה היה מוסד שמכין מורים יהודים לבית ספר תיכון. והיה לי מורה לתלמוד. המורה הזה לתלמוד הגיע אלינו בשנה השלישית, כמה חודשים לפני שעליתי ארצה, והוא הגיע, הוא היה כנראה בן 25, הוא היה כבר מהנדס, אינג'יניר, והוא ידע תלמוד, ואני שאלתי אותו, המורה, בשביל מה אנחנו צריכים ללבוש כיפה? כשלומדים תורה, כאשר יש מעלינו כיפת השמיים. מה הוא ענה לי? כיפת השמיים, הוא לא הכיר אותי. הוא אמר, כיפת השמיים קטנה מדי בשביל גוי גדול כמוך. הבנתם? כן. אותו מורה לתלמוד עלה לארץ 2-3 אחריי, והפך לפרופסור למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית, זה פרופסור שלום רוזנברג, שכיום הוא פרופסור בפנסיה. ולשאול, סליחה אם אתה סיימת, לשאול הייתה עוד דוגמה, נכון? נשמע? שאול? בשביל פר? בשביל המילה פר? כן. פר במובן של זמן. אין לי, ויקטוריה, אין לי דוגמה. אני ראיתי אצבע פשוט לפני הבדיחה וחשבתי בסדר. הייתי שאלה, מי כתב יידיש פר פסח? זה היה שאלה שלי, ויקטוריה. זהו, אני בכוונה לא אמרתי, כי כרגע שכחתי את שמו, הספר שלו עומד פה באיזשהו מקום מאחוריי, אולי בת שלס, לא בטוח, כן? אבל אם אתם תכתבו באינטרנט, der jüdische פר פסח, מיד יקפוץ, אני חושב, השם. כן? אם יש למישהו מחשב, אז הוא יוכל למצוא את זה. מישהו מנסה? לא, אני חושבת יותר טוב אחר כך. אוקיי, אז אני נתתי את השם, למה נתתי דוגמה את הספר הזה? מפני שהכותרת, השם של הספר, משתמש במילה פר במובן הזה, כן? במובן של זמן. der jüdische פר פסח, זאת אומרת, איך יהודים לפני פסח, כן? מתכוננים לפסח. זה הפר. עכשיו אנחנו עוברים למובן שלישי של מילת היחס פר. יבחרו שורה חדשה כדי לא לבלבל. פר במובן בשביל. for. כן? מישהו יכול לתת דוגמה של משפט עם מילת היחס פר, במובן של בשביל. כן, שלי בבקשה. פרמיר ביסדושן. נכון,
לא כתוב פרמיר, השיר הוא ביי מיר ביסטושיין. Baimir? נכון, השיר הוא ביי מיר ביסטושיין, קלקלתי. ביי מיר הוסטוחיין וכולי. כן? קלקלתי. אבל אם אתה כבר מזכיר שירים פולקלוריים, Baimir. תרשו לי לשיר לכם 4 שורות או יותר של טנגו ביידיש. כן? אם תבינו, אני לא יודע, אבל אפשר אחר כך לכתוב את זה. זוג, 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 du kennst mich, no, רגע, זוג, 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 מכן משוגע ורן, זוג אז du hast mich lieb, פררורה, פררורה, du kennst doch hoben הפונים פונה שמטה, אבי du hast erreichen תתה, פררורה, פררורה. הבנתם? כן, אני הבנתם, כן. עכשיו תרשמו את זה. זוג, השיר זה זוג בדיאלקט, אבל תרשמו, זוג, פסיק, זוג, פסיק, זוג. כן? תגידי, תגידי, תגידי. שורה שנייה, כן, משוגע, כמו בעברית משוגע, משוגע ורן. שורה שלישית, זה הרי טנגו, זוג, תגידי, אז דו הוסט מיך ליב. ואז בא הפזמון, תשירו שורה, פררורה, פררורה. בעברית זה מצלצל פרה ארורה, כן, על פרה ארורה זה מין מלודיה כזאת, כן? עכשיו תשאירו עוד שורה, ועכשיו הבית האחרון, שורה ראשונה של הבית השני, דו קנסט דוח, ד' א' קמץ חב סופי, דו קנסט דוח הובן, שורה שנייה, פונים, פונים זה פנים, כן? הפונים פון שמטה, סמרטוט, כן? Du kennst doch hoben הפונים פון שמטה, שורה אחרונה, אבי זה כותבים ביחד. כן, א' פתח ב' י', אבי, דו, הוסט, רייכן, ריש י' י' פתח, כ' נ' סופית, אבי דו הוסט הרייכן, תתה. משאירים שורה, ועוד פעם פרה ארורה, פרה ארורה. כן. אבל אנחנו עשינו דיגרסיה, ואנחנו צריכים לחזור למשמעות השלישית של מילת היחס פר. יש לנו כבר משפט עם פר, במובן של בשביל? אני חושבת דרך אגב שהבדיחה, לו רוזנברג אמר את זה ביידיש, אז בדיוק שם פר הזגוי, נה? הוא אמר את זה בעברית, כי למדנו אז תלמוד, אז זה לא הולך. תחפשו דוגמה אחרת, מישהו רוצה להצביע, להרים אצבע, כן? בלה, בבקשה. כן, כששואלים פרוווס. זו שאלה יפה. כן, נכון. כן. כן, נכון, הפר זה בשביל כאן, במובן הזה. כן, למען מה או בשביל מה. אז אפשר אם ככה לתת דוגמה ולכתוב פר ווס סימן שאלה. בשביל מה? מדוע? קויסס פר... כן? עוד משפט, קצת יותר ארוך,
במובן של בשביל. קויסס פרטיש? סליחה? קויסס פרטיש? ויקטוריה, תתרגמי לי. אני לא שמעתי גם. קויסס, כוסות. פרטיש. פרטיש, מה זה? The glass for table. בואו נגיד ככה. קודם אמרתי, ואני חוזר על זה שוב. בדרך כלל, המילה פר, בכל המובנים, באה אחרי פועל. כן? קויסס פרטיש זה לא, אין שם פועל. תמצאו משפט עם פועל. מישהו מרים אצבע או שאני נותן דוגמה? יהודית בבקשה. דקה, אנחנו לא שומעים אותך. בבקשה, כן, תדליקי את המיקרופון. גייבן גלט פאר דה חסידים. עוד פעם תגידי? גייבן גלט פאר דה אורמלייט. אוקיי. אני עדיין לא מתקן את הפעלים וכולי, אבל אני הבנתי. אז לפי הדוגמה שלך, אנחנו כותבים, מיר, אנחנו, גיבן, ג' י' ב' נ', גלט, אנחנו נותנים כסף, גלט, ג' ע' ל' ט', פר, בשביל, די, קודם אמרת חסידים, אחר כך אמרת אורם אלייט, לא משנה בשביל מי, הבשביל נמצא שם. מיר גיבן גלט, פר, די חסידים, פר די אורם אלייט, כן, בשביל. כן, בלה בבקשה. אוי, דקה. כן, בבקשה. Ich kauf mit Tunis für meine Einiglich. בדיוק. עוד דוגמה, רושמים מה שבלה אמרה, עם תיקון קטן, איך קויף מתונס, מתנות, כותבים בעברית, עם דגש בתף, איך קויף מתנות, אני קונה מתנות, פר, בשביל, די, אמרת מייני או די, כן? פר, די, אייניקלך. א', י', י', נ', י', ק', ל', ע', רב סופית. כן, אז כמה מילות יחס ראינו? ראינו קיין ונפר, בשלושה מובנים. עכשיו, אל תחשבו שבגלל שלמילה פר כמילת יחס, יש שלושה מובנים שונים, אל תחשבו שזה קשה לדעת. לפי המשפט, מיד תבינו מהו המובן של פר. מגיעים למילת היחס השלישית. תשאירו שורה. וזה מילת יחס שכבר ראינו, אונטר, מתחת, כן? א', ו', נ', ת', ע', ר', אונטר. מישהו רוצה להרים אצבע, וויקטוריה תרשה לו לתת דוגמה ומשפט? כן, חני, בבקשה. אונטר דוס, גרינה, ביימלך, שפילט, יינגלך. את לקחת את השיר של ביאליק, אונטר די גרינה ביימלך. אז זה אונטר, א', ו', נ', ת', ע', ויש כמו אונטר דיינע וייסה שטרן של סוץ, כן? אונטר די גרינינקה, אם זה די אז כן, די. גרינינקה
בי מלך, תמשיכו באותה שורה, שפילן, משחקים, שפילן, זיך, מוישלך, שלי מלך. זה שיר של ביאליק. אולי מישהו זוכר את השיר, השורה הראשונה של השיר של סוצקבר שאנחנו למדנו? אני, כן, פתחתי מיקרופון בשביל כולם. Unter deine weiße Stern. נכון. תחת כוכביך הלבנים. כן. אבל, כן. כמובן שהמילה אונטר וגם מילות היחס האחרות מתפקדים כפרפיקסים, לוורבים, אבל עכשיו אנחנו מדברים רק על מילות יחס. מילת היחס הבאה, מית, מם י' ת'. אני רוצה לשמוע אולי דוגמה, מישהו ירים אצבע, ויקטוריה תיתן לו רשות הדיבור. מית במובן של עם, עין מם, או ביחד עם. רגע, עד פה, אני עוד פעם רוצה לשאול, כולם מבינים מה זה אונטר? כן, בעברית לא צריך תרגום? טוב, מצוין. מתחת ל... דן, תעשה ככה אם אתה מבין? יפה, גוד. אז ממשיכים, כן, מית. מית, מם י' ת', עם בעין מם או ביחד עם. אני רוצה לשמוע משפט עם מילת היחס מית. כן. מרימים אצבע וויקטוריה. כן, אפרים, בבקשה תדליק רק את המיקרופון. יפה. כן. משהו כמו, der Lehrer mit die Talmidim sind in der Class. בסדר, אז אנחנו כותבים את המשפט הזה, der Lehrer mit die תלמידים, תלמידים דגש בתף, seinen, זין יוד יוד פתח נון עין נון, in Class. כן, לשאול גם יש דוגמה בבקשה? אני נתתי לכם... כן, מה? כשהייתי בבית ספר תיכון, הרבי אמר לי, הוא אמר את זה באנגלית, אבל בסוף היה ביידיש, הוא אמר לי, ראיתי הרבה בהמות, אבל לא ראיתי בהמה mit glasses זה משקפיים, והוא אמר זה לי. אז אני זוכר את זה כשהייתי צעיר. יפה, אבל מה הייתה המילה למשקפיים? לא ראיתי בכלל בהמה, הייתי הבהמה mit משקפיים. כן, אבל איך הוא אמר משקפיים? Glasses, באנגלית. באנגלית הוא אמר את I הגלאסס. saw a lot of behemoths, that's what he said, but I never saw a behemoth with glasses. בדיוק. אז אתה זוכר יפה את מילת היחס מית, בגלל מורה שהעליב אותך, כן? כן, אוקיי. אני מחפש דוגמה קצת, באחד השיעורים, אולי בשיעור השלישי הקודם, אני נתתי לכם דוגמה בקונטקסט אחר, ובואו נרשום את זה, חלה, מית קז. אתם זוכרים, חלה מית קז וחלה אונקס. אז זה חלה מית קז. חלה עם גבינה. מילת היחס מית היא מילה פשוטה, ואנחנו עוברים למילת היחס הבאה. קגן. תשאירו שורה, קגן, קוף עין,
ג' נון. ופה זה קצת יותר מסובך. קגן זה מה שאולי באנגלית היינו אומרים against, כנגד. גם כנגד וגם נגד. בואו נראה אם בידע הפסיבי שלכם ביידיש יש משפט שאתם יכולים לבנות עם מילת היחס כן. כן, חני. ססגיצנמן אספרין כגן גריפה. יפה, מעולה. אז אנחנו כותבים, S is good. אתם שמים לב שאני מתקן את הדיאלקט. S is good zu nehmen. Es ist gut zu nehmen. An, א' פתח נון סופית, an אספירין, אספירין, כגן, כגן מה אמרת? נו, שפעת, אבל אמרתי ביידיש. איך אומרים ביידיש? גריפה. כגן גריפה. Das ist ein bisschen Fake News. כן, כיום, אולי. טוב, עכשיו עוד דוגמה, אם אין לכם, אני אתן, ואם לא, מישהו ייתן. אני אתן דוגמה. אדריאן, אני שואלת לאדריאן, אולי לא יש דוגמה. אוקיי. אני שואלת פשוט, אם אין אז אין. אוקיי. אני אתן דוגמה קצת מסובכת, אבל עדיין במובן של against. סליחה? כן, אדריאן. Es ist gegen dem Gesetz. יפה. אמרת גגן, כן? בכתיב ישן. אנחנו נכתוב את המשפט שאמרת בכתיב מודרני. ברוח הפוליטיקה במדינת ישראל כיום, כן? אז אנחנו נגיד, איך אומרים ממשלת אחדות? פרעיניקטה, אחדות, מאוחדת. פרעיניקטה, פה פר מתפקד כמו פרפיקס, זה לא. איך אמרנו? פרעיניקטה. פרעיניקטה. פי א' פתח ריש א' י' י'. שטומר א', דרך אגב שטומר א' באמצע המילה. בדיוק. הפרעיניקטה רגירונג, רגירונג זה הממשלה, הפרעיניקטה רגירונג, is gegen, קוף עין, ג' נון, is gegen, dem Gesetz, חוק, Gesetz, ג' עין, זין עין, צדיק. Vereinigte Regierung ist gegen dem Gesetz, בסוגריים, תרשמו לעצמכם, ממשפטי הזמן. כן. זה מה שאנחנו שומעים ברדיו. עכשיו עוד דוגמה שאני נותן. רגע, סליחה, יש כאן משהו שאני לא מבינה, אני לא בטוחה שנדון בזה עכשיו, אבל צריך שיהיה לנו בזיכרון ששאלתי. המילה קגן, אני מבינה שהיא לא מופיעה עם עין אחרי הגימל. לא.
כן. לא הרוב- מופיעה, כן. לא מופיעה מכיוון שביידיש, אם אנחנו מדברים גרמנית, זה יהיה גגן או משהו כזה. אבל ביידיש, כל יהודי לא אומרים קגן או גגן, אומר קגן. ג' נו. אז הנקודה היא שאני הסתכלתי, לכן אני שואלת גם, כי יש רשימה של אותיות שמסיימות בנון, והם אומרים בספר של צאנין, יידיש מילון, זה לא בספר הזה, זה בספר של ויינרייך, יידיש לאוניברסיטה. רגע, זה צאנין או זה ויינרייך? לא, ויינרייך, במקרה לקחתי את הספר ההוא, אז הוא אומר בשלב מסוים, שכשיש תנועה כמו גי גן, אז הוא לא כותב את המילה הזאת, אבל הוא אומר כשיש תנועה לפני הסוף צריך לבוא עין. כי אני בזמנו למדתי שכל העין שהיו בזמנו בעיתונים, הישנים, לפני 25, הם נופלים. לא כל העיינים, אבל הרבה העיינים. כן. מה אומר ויינרייך? לא הבנתי. את יכולה לקרוא את המקום? אני לא זוכרת איפה זה בספר, כי נתקלתי בזה אתמול, אבל הוא אמר... אז תביאי את זה, רגע, תביאי את זה בשיעור הבא. אני לא יכול לשפוט לפי מה שזוכרים. אפילו לא לפי מה שאני זוכר. חייבים ללכת לטקסט, ואז רואים בדיוק על מה מדובר. בסדר? בסדר גמור. אוקיי. עכשיו אני נותן עוד דוגמה עם קגן, באותה משמעות, אבל כחלק מביטוי אידיומטי ביידיש, והביטוי האידיומטי זה לא רק קגן, אלא שתי מילים. קגן, איבר, א', י', בית עין ריש. והמשמעות היא מול, ממש מול. כמו נגיד ששני אנשים עומדים בשני צידי רחוב, זה מול זה. קגן איבר. לכן המילה איבר. טוב, קגן זה כנגד או ממול, ואיבר, זאת אומרת, מעבר לרחוב, מעבר למקום שכולם נוסעים, אז קגן איבר. ניתן דוגמה. מה אני לא, מי זה היה? חני, קודם, איך גיי אין קרום זה חנות. איך גיי אין קרום, ווס steht gegenüber mein Haus. Ich gehe in Krom, was steht gegenüber mein Haus. אני הולך לחנות שעומדת מול הבית שלי. קגן איבר. כשהדבר עומד קרוב וממול בדיוק, אנחנו אומרים קגן איבר. אולי מישהו יכול להגיד למה פה אנחנו משתמשים ב-in ונישט קיין. נכון, שאלה טובה. למה אנחנו נוסעים קיין ארץ ישראל? אבל הולכים in קרום. שאלה מצוינת. למה לא אומרים ירגי קיין קרום? בלה, בבקשה. זה עניין גיאוגרפי. זאת אומרת? אם אני הולכת למקום מסוים שיש לו שם גיאוגרפי, ארץ ישראל, חיפה, עפולה, אז אני משתמשת בקיין. אתה עושה לא עם הראש. לא מספיק. לא הסבר מספיק. אוקיי. מי עוד? כן, שלי, בבקשה. כי בדוגמה השנייה אתה נכנס פנימה.
זאת אומרת, אתה לא עוצר בדלת, אלא אתה ממשיך פנימה. יש לך דמיון פורה, הלאה. מי עוד? טוב, אני אנסה להסביר איך אני מבין את זה, אבל ניתן לוויקטוריה להסביר, ואז אני אגיד אם אני מסכים או לא. כן. זה משהו שאני מבינה באופן אינטואיטיבי. נכון, בדיוק. וזה נורא יפה שאת מבינה באופן אינטואיטיבי. עכשיו נראה אם את מבינה נכון. למשל, הרגי... אני לא יכולה להסביר את זה ככה. אני לא מורה ליידיש. את אולי פעם תהיי, כן. אז מה את מבינה בצורה אינטואיטיבית? direction וכאילו כמטרה? direction זה כן. כן, ומטרה, כן. נו, אז למה אין? אוקיי. אני לא אומר שאני יודע, אבל אני אנסה להסביר למה פה זה אין, ואיך היה המשפט? ירגי אין קרום, כן? לא. נכון? Ja. ירגי קרום, wo steht gegenüber mein Haus. תראו, אם אנחנו רוצים או לא רוצים, שפת יידיש נולדה מלמטה, מן העם. כן? כי אנשים גרו בעיירות, המוני אנשים שדיברו יום יידיש וכולי, ויש איזה אספקט של אינטימיות בשפה. כשאני אומר ירגי אינקרום, מה אני רוצה להגיד? אני הולך לחנות לקנות משהו, נכון? עכשיו, כשאתה הולך לחנות לקנות משהו, ועוד לחנות שעומד מול הבית שלך, אתה בטח לא הולך קילומטרים. אתה הולך כמה עשרות מטרים. זאת אומרת, האין הזה אומר או רומז שאתה לא הולך הרבה, אלא בשכונה שלך, ברחוב שלך, באזור שלך. כן, בכיוון אל, זה תמיד בכיוון אל מקום רחוק. יכפור כן ארץ ישראל, לא. אני נסעתי לארץ ישראל באונייה כשעליתי ארצה 3 שבועות, שבועיים עד מרסיי, ושם חיכיתי שבוע, ועוד איזה שבוע עד חיפה. כן. הסברתי קצת, האין מניח שהמרחק הוא קטן יותר. כן? אם אני אומר ירגי שול, אני הולך לבית הכנסת, אז זה מרחק יותר גדול, זה לא חייב להיות בית כנסת שעומד מול הבית שלי, אבל זה ודאי בית כנסת בסביבה שלי, כן? אבל אם אני אומר, וירגי, זאת אומרת, אני הולך ברגל, קודם אמרנו, יכפור כאן ארץ ישראל. בארץ ישראל אי אפשר ללכת ברגל ולחצות את הים ברגל וכו'. טוב, ניסיתי. עוד מילת יחס. פונד. המילה הפשוטה הזאת, פונד, יש לה כמה מובנים. במובן של פונד, starting from one point in order to go to another. מתחילים בנקודה מסוימת כדי ללכת לנקודה אחרת. דוגמה, מישהו ירים אצבע, ויקטוריה תיתן לו רשות הדיבור, תפתח לו את המיקרופון. למשל, תמשיכו את המשפט Ich vor kein Paris und von wannen? מישהו? בבקשה. לא משנה, מאיפה, כן.
אוקיי, אני אמשיך, יא? Ich fahre Paris von... Ich fahre kein Paris. כן, פריז, יא. von ארץ ישראל. בדיוק. אני נוסע, ich fahre kein Paris, אני נוסע לפריז, from the starting point, ארץ ישראל. Ich habe gefahren von Romania כן? zu ארץ ישראל. אוקיי, אני מקבל את הדוגמה, אבל אני מתקן אותה, לא מסביר מה לא בסדר, זה נגיע לזה. המשפט, כמו שאת אמרת, תגידי עוד פעם את השם שלך. Ich habe gefahren. זה אנה? von Romania. מי מדבר? אנה? Who is speaking? יו, אנה. זהו, אתם, אל תשכחו שאני לא רואה אתכם, אתם צריכים להגיד את השם. עד שאני אכיר את הקול של כולכם. אוקיי, אז אני אומר את המשפט של אנה בצורה תקנית, בצורה נכונה. לא בזמן עבר, not in the past, אלא בינתיים אנחנו מדברים רק in present time. אוקיי. Ich fahre von Rumänien kein, לאן את נוסעת? kein ישראל. Ich fahre von Rumänien kein ישראל. אנחנו יכולים גם להגיד משהו ממש פשוט, למשל, ich bin Victoria, ich bin von Russland, יא? נכון. כאן המשמעות של פון היא קצת שונה, ואולי אנחנו ניתן לה שורה חדשה, נכתוב פון ונחפש מובן קצת שונה. פון, במובן של, טוב, זה אולי אותו דבר, provenience, מאיפה אתה, כן? דוגמה, ich bin von Russland, אני הנני מרוסיה. לשלי יש... רגע, עוד דוגמה, כאשר, כן, נגיד ככה, ממה דבר עשוי, למשל, אני אומר, כן, אני מחפש דוגמה עם מילים שאתם יותר מכירים, der Mensch is von Eisen. א', י' פתח, זין נון. האדם הוא מברזל, הוא אדם חזק. Der Mensch is von Eisen. כאילו הוא עשוי מברזל. זה קצת ספרותי, מטאפורי. אבל כאן יש כן משמעות אחרת, כי כאן זה לא מאיפה הוא, אלא איך הוא. ממה הוא עשוי, אמרתי. כן. ממה הוא עשוי, כן? אז יש Ich bin von Russland, אני בא מרוסלנד, Ich bin von Eisen, אני עשוי מברזל, זה אולי משמעות קצת אחרת. וזה כמו סינונים, לשאול יש שאלה או דוגמה. או אותו דבר, Ich stamme von Polen, ja? Ich stamme von Polen, נכון. זה כמו Ich bin von Polen. I am provenient from Poland.
אוקיי. כן. עכשיו, אני נתתי לכם עבודת בית, אולי בסוף השיעור הראשון, בואו נראה הפון שנתתי לכם בדוגמה, מה המשמעות שלו. תכתבו ככה, פון בריסק, ביז טריסק. נגיד חצי פתגם. פון בריסק, ביז טריסק. זאת אומרת, מהעיר בריסק עד העיר טריסק. כן? שזה מראה על מרחק, מנקודה א' לנקודה ב'. כן. From, מה שבאנגלית אנחנו אומרים from. מילת היחס האחרונה להיום. זה באמת המשמעות שאמרתי עכשיו, מנקודה אחת לנקודה שנייה. זה אפון במשמעות הזאת, מנקודה אחת לנקודה שנייה. עוד דוגמה, נגיד שיש הפגנה, a demonstration, כן? ואז ראש הממשלה יוצא מהבית ואומר לדמונסטרייטורס ביידיש. תכתבו, עיר קנט, אתם יכולים, עיר קנט שריין, שין ריש יוד יוד פתח עין נון, אתם יכולים לצעוק, פון היינט, מהיום, פון היינט, ה' יוד יוד פתח נון ת', ביז מורגן. אתם יכולים לצעוק מהיום עד מחר. פסיק, איך will nicht. אני לא רוצה, איך will nicht hören. אני לא רוצה לשמוע. זאת אומרת, גם מנקודה א' עד ב', כן, מבריסק עד טריסק, או מהיום עד מחר, בזמן. יש גם בחלל וגם בזמן. לגבי מילות היחס האחרות, אמרתי שיש קרוב ל-20. בפעם הבאה, בשיעור הבא ביום שלישי, עכשיו אנחנו נעבור למשהו אחר. ויקטוריה, כמה זמן יש לנו? עוד 20 דקות. עוד 20 דקות. אז בואו נכתוב את הבית השלישי של אונטר דיינע וייסה שטרן. לכן אמרתי שיהיה לכם קלסר עם דפים שאתם יכולים לסדר אותם לפי הנושא. אז כבר כתבתם 2 בתים, כן? הבית השלישי. אם אפשר לכתוב בהמשך, כדי שיהיה לכם השיר המלא ביחד, כן? אולי למישהו יש מולו שיר, ההתחלה של השיר ומישהו יכול לקרוא את זה?
פשוט יפה, יפה. להציע לכולם. תרימו אצבע, תציעו את עצמכם, וויקטוריה תפתח לכם את המיקרופון. יהודית, בבקשה, את רוצה? Unter deine weiße Stirn streckt zu mir dein weiße Hand. Meine Wörter, seinen Tränen, willen ruhen in dein Hand. הבית הבא, עוד מישהו? מישהו עוד רוצה לקרוא את זה? הבית הבא? אין? אף אחד. יהודית, האם... שלי, בבקשה, כן. זה מה שמתחיל, זה ist dunkelt, כן. זה ist dunkelt, sehr finkel, in mein kelderiken Blick, קלרדיקן. kellerdicken Blick, und ich hab gar nicht kein Winkel, sie zu schenken, dir zurück. אוקיי. עכשיו כותבים, משאירים שורה או שתיים ריקות, והבית הבא. נור, שורה הראשונה. נור, אני לא אומר לכם איך לכתוב, זה אתם כבר צריכים לנסות לבד, אחר כך ויקטוריה תתקן. נור, איך, מוז, דוח, גוט, מיין, טרייר, אני חוזר על השורה, נור, איך, מוז, דוח, גוט, מיין, טרייר, שורה שנייה, דיר, פרטרויין, מילה אחת, פרטרויין, מיין, פרמג, נוריך מוזדוך, גוט מיין טרייר, דיר פרטרויין, מיין פרמג, וייל, שורה שלישית, וייל, אס, ויינט, בוכה, ויינט, וייל, אס, ויינט, אין, מיר, פייר, אני חוזר על השורה הזאת, ובלה תשימי לב, שזוהי שורה שאיננה נמצאת בשיר זה בלה יש השיר, נכון? בשיר שאת יודעת, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אני חוזר על השורה השלישית, וייל אס ויינט אין מיר פייר, שורה רביעית, און אין Fire, meine Tag. אני מתרגם. נור יחמוז, אני חייב, אבל נור יחמוז, אני חייב, דוח. דוח הייתי מתרגם לעברית, הרי, נור יחמוז דוח, אבל אני הרי חייב, גוט, אלוהים, מיין טרייר, הנאמן שלי. הוא פונה לאלוהים, ואומר, כן? אבל אני חייב, אלוהים הנאמן שלי, דיר לך, דיר, פרטרויין, להפקיד בנאמנות, לתת בנאמנות, מיין פרמג,
את הרכוש שלי. הרכוש זה הדמעות. למה? שורה שלישית, וייל, מפני ש אסוונט אין זה, בוכה אין זה, בהן, בדמעות, הפייר, אש, מפני שבדמעות שלי בוכה אש. שורה אחרונה, אונין פייר, ובתוך האש בוכים, זה לא כתוב, אבל זו המשמעות, מי נתג, בוכים ימי, הימים שלי בגטו בווילנה. עכשיו, לבלה יש בדיוק. משהו להגיד. בלה, ראית שיש איזה הבדל חשוב. זה הנוסח שמופיע בכתב יד ש... נכון. זה הנוסח האמיתי שנכתב בגטו וילנה. הנוסח שאנחנו שרים ושומעים ברדיו, זה תיקון שסוצקבר הכניס אחרי המלחמה. ומה כתוב בנוסח שאנחנו שרים? וייל אס מונטין מירפייר, מפני שאש דורשת בתוכי. זה הבדל תהומי. מה, אש דורשת בתוכי? זה בסגנון קומוניסטי סובייטי, כי הוא כתב את זה ברוסיה. אבל בגטו הוא כתב אוקסימורון, כן? אש שבוכה, זאת אומרת, מים ואש ביחד, אסוונט. למה? כי הבכי הוא חוסר האונים, כך אני מבין, והאש שבוערת זה הרצון להתנגד, לנקום, אבל אין נשק, אין שום דבר, אתה לא יכול לעשות הרבה נגד הקלגסים הנאצים החמושים. למה הוא תיקן את זה? מכיוון שכאשר הרוסים שלחו מטוס לפושטה בנרוץ' ביערות איפה שסוצקבר הפרטיזן היה בזמן המלחמה, שלחו כדי להביא אותו עם אשתו למוסקבה, והוא היה במוסקבה, והם הכינו אותו להיות עד במשפטי נירנברג, אז הוא שינה את השיר משיר שמדבר על חוסר אונים ורצון להתקומם, לשיר סובייטי, אס מונטין מירפייר. כן? יש לך שיר, בלה? אפשר לשמוע? לא כרגע, אני שלחתי. לא כרגע, בסדר, לא חשוב. אנחנו, כשנגמור עם כל השיר, אז ויש עוד שיר. סליחה, אני מספרת שיר בבלה. The name exactly how to write the Bella, זהו, בלה? בלה טרכטנברג. מה את שואלת? How to write the name Bella, to find her in the book. Which book? To find the Bella author. She's her name Bella, רק Bella? No, it's not my fault. The author is Sutzkever. Sutzkever. נכון. Bella has a recording of the song by Sutzkever. אוקיי, בסדר. ויקטוריה, קיבלת את השיר? נכון, אבל אני קיבלתי את זה בוואטסאפ, אני לא יכולה להוריד את זה למחשב שלי. אם את יכולה, בבקשה, תשלחי לי לאימייל, ולכן אני יכולה לענות את זה, כן, בסדר גמור. להעלות את זה לגוגל דוק, לגוגל דרייב, וכולם יכולים לשמוע. תודה, בלה. בסדר גמור. תודה. בסדר. וגם...
ויקטוריה, כמה נשאר לנו? כן, וגם מישהו ביקש ממני תרגום, יש לי תרגום לעברית, אני יודעת פשוט, ותרגום מישהו אולי מעניין שאני תרגמתי לרוסית, ואני גם מעלה את זה לגוגל דרייב. את תרגמת, רגע, את הנוסח של כתב היד, או את השיר שכולם יודעים? נוסח בכתב היד. יש לי ידע סודי, כן. מה יש לך? ידע סודי. ידע סודי, בסדר. אז אם זה כתב היד, אז זה בסדר. כן, אז נשאר לנו עוד 9 דקות. אז אולי נכתיב לכם עוד בית של השיר. כן? אולי, פשוט אני שואלת, אולי מישהו רוצה לקרוא את הבית השלישי, נכון? זה היה? טוב מאוד, טוב מאוד. זה טוב, כן. הייתי מבקש שכולם יקראו לפי הסדר. כן, אז אני אתחיל, לא, אני לא חושבת שכולם יכולים, אני אתחיל מאדריאן. אדריאן, אם אתה רוצה לקרוא את זה או לא? לא הבנתי. האם אתה רוצה לקרוא עכשיו מה שכתבנו כולם? את השיר? בית השלישי. מה אני כתב? יצחק, ליבוש, פרץ, לא, אדריאן, סליחה. השיר הזה של סוצקבר. אין לי עכשיו. אין בעיה, טוב. מישהו רוצה לקרוא את זה? אנה, מצוין. אנה, בבקשה. Nur ich muss doch Gott, mein Träger, dir vertrauen, mich verstehen, vertrauen, nicht verstehen. כן, יפשטתי. Treuen זה to believe in someone. Dir vertrauen to give you so you will keep it with you. Mein Farmek, wenn es Wind in mir... לא וינט, וינט, שני ידים. שני. ויינד, נון, תת, ויינד. נכון. ויינד, mir a Feier und im Feier meint, Tech. Meine Tech. Noch einmal, Anna, was war die Präposition schon? Da? Und... איפה? Und ihm? Nein, das ist in, B. Und in. Feier, ja. Und in? Ja, in, B, בתוך. Und in Feier, נכון, בסדר. בסדר. שכוח, גוד. מישהו עוד רוצה? יעל, האם את רוצה? חסרות לי מילים שאני לא קלטתי. גוד, אנו נעזור בשמחה. אז לחזור על אותו הבית? כן, למה? אותו הבית, כן. כן, בסדר, אבל לא הכל הצלחתי לכתוב. מצוין, אנחנו... בסדר, נעזור לך. בסדר. ואז אחרי שאני אקרא, אני רוצה גם להגיד משהו קטן. אולי תגידי קודם. בסדר. אני רוצה להמליץ על הסרט דבש שחור, זה סרט דוקומנטרי על סוצקובר, שאפשר למצוא אותו בערוץ הראשון, מאוד מעניין. דבש שחור. Nur ich muss doch Gott mein Treier, dir vertreuend mein... חסרה לי מילה. פרמג. איך? פרמג. פרמג? כן, זה רכוש. פרמג. מם עין גימל, כן. אז dir vertreuend mein Vermeg, weil es weint in mir a Feier
und in Feier meine Tag. בדיוק. יפה, תודה רבה, תודה רבה. עוד מישהו רוצה לנסות? מישהו אולי יכול בלה, יפה, כן. בלה, תדליקי את המיקרופון. כן. שאלה, בשורה השלישית, זה weil es weint in See a fire או in mir a fire? נכון, אני לא זוכר מה אמרתי לכם. אמרת פעם אחד ופעם את השני. in See. weil es weint in See a fire. במילים שהן דמעות, בוכה אש. זאת אומרת, השיר הוא שיר של חוסר אונים, ובו בזמן של רצון להתקומם ולא להיכנע. כן, אז אולי תקראי. אוקיי. Nur ich muss doch Gott mein Treier, dir vertrauen mein Vermeg, weil es weint in See a fire und in fire meine Tag. זהו, רציתי להגיד מושלם, עד שהמילה האחרונה הפילה אותך. את יודעת מה זה תיג? את יודעת מה זה תיג? דו, שעושים מזה לחם. אוקיי. איך צריך לקרוא? תג. תג, כן. יש איזו מודה באמת בקומוניקיישן מדיה, שאומרים קלייזמרים, כן? זה קלייזמרים. זה בגלל שזה כלי זמר, אבל זה קלייזמרים. לא יודע, לפעמים העין בדיאלקט מסוים הופך לדיפטונג A. כן, אני כרגע לא זוכר, אבל תשימו לב ביידיש ששו, בשעה ביידיש ברדיו, אתם יודעים שיש כל יום שישי, בכאן תרבות ברדיו, בין 2 ל-3, יש שעה של תוכנית ביידיש. מישהו יודע על זה? לא. ויקטוריה, אומרים שלא? לא, אומרים שלא. נו, אז כדאי שכל יום שישי תמצאו ברדיו, זה יכול להיות תרגיל מעניין, לשמוע איך מדברים שם בדיאלקט. אבל יש שם שירים יפים שבחיים לא שמעתי, כן? והיידיש שו ברדיו מנוהלת על ידי 2 אנשים, אברמי זקס, שלומד יידיש באוניברסיטה העברית, והוא ממשפחה חרדית. בהתחלה, לפני שנים, כשהתחיל לנהל את זה, זה היה מורגש יותר, היידיש שלו השתפרה, והאדם השני שמנהל את התוכנית בחצי השעה השני של התוכנית, זה מיכאל פלזנבאום, שהוא סופר יידיש חשוב, ואיש מלומד ביותר, והוא בעצם בא מרומניה, זאת אומרת, זה מוצאו, שטאמט פון רומניה, ויש לו דברים מעניינים להגיד. אני לא כל פעם מסכים כאשר שניהם, אברמי זקס ומיכאל פלזנבאום, באמצע התוכנית מתחילים לקשקש על פוליטיקה. למה? כי הם מקליטים את התוכנית בימי רביעי, ובימי שישי זה כבר קלטלוקשן, זה כבר לא אקטואלי. אז זה סתם בזבוז זמן כשהם מדברים על פוליטיקה. אבל שירים ביידיש ופרשת השבוע, זה די מעניין, ולפעמים פלזנבאום קורא שירים ביידיש, פואזיה, שנכתבה על ידי משוררים שנולדו אחרי השואה. זאת אומרת,
שירה ביידיש מודרנית של ימינו. לשאול, שאול רצה להגיד משהו, שאול? לא, יש לי שאלה, האם יש לערוץ של הרדיו הזה, האם יש שם אינטרנט קונקשן גם כן במחשב? לא יודע להגיד לך, יכול להיות שכן. יש להם, מה שכן יש להם קבוצה שאפשר להשאיר, שיש להם קבוצה בפייסבוק, שאפשר להשאיר הודעות. נכון. יודע את השם של הקבוצה? יידיש רדיו, ובפייסבוק הם מקליטים את זה וגם מעלים לפייסבוק. ובגלל שכבר שיעור שלנו נגמר, אני פשוט רוצה לחזור לעבודת הבית, מה אנחנו צריכים לעשות עד יום שלישי, נכון? עד יום שלישי. אז תכתבו בבקשה דוגמאות לכל פריפוזיציה, אפילו אם יש לנו כמה משמעויות של פריפוזיציה, פאר, אודר, רוסנוך. אני כתבתי כל המילים בתוך הצ'אט, אז בבקשה תסתכלו עוד פעם על הצ'אט, כן? פאר עם משמעות מול, לפני וכולי, תכתבו בבקשה דוגמאות, כן? ותשלחו. גם כן, כל הפרפוזיציות שראינו, כן? דוגמה אחת לכולם, כן. כל זה אני כתבתי בצ'אט. כן, יעל, בבקשה. האם יש מילון יידיש אונליין? יכול להיות יידיש אנגלית או יידיש עברית? יש. ויינריך קשה מאוד להשתמש. כן, כן. אני משתמשת במילון אחד, יידיש עברית, עברית יידיש, תכתבו, אני אכתוב באימייל היום, כן, עם הלינק. דרך אגב, אם לאפרים, אפרים, אתה מדבר רוסית, נכון? אפרים? לא שומעים אותך? אוקיי, גוד. אז אם יש מישהו שמדבר רוסית, אז אני גם אשלח את המילון, ואנגלית, אני העליתי מילון של ויינרייך, העליתי לגוגל דרייב, שם אנחנו לא יכולים להסתכל אונליין, אנחנו צריכים להוריד את זה למחשב שלנו, ולכן לפתוח את ה-PDF ולמצוא את המילים. ויקטוריה, סליחה, לא ראיתי מה אפרים אמר, הוא מדבר רוסית או לא? הוא לא אומר, הנה, אנחנו לא יודעים, זה... אפרים מדבר... מה אפרים? כן, כן, רק שנייה. אני מדבר רוסית, כן, בטח. כן, זהו. אז האם אתה צריך מילון? יש לי איזשהו מילון של... יש לי כמה מילונים, גם יידיש עברית, כלומר, יש לי גם איזשהו משהו של סולדטוב, אני חושב. סולדטוב מצוין. מה לגבי קרסני סלווארי, который был издан в Советском Союзе, רוסקי? היה לי משהו של שפירה, משהו מאוד יפה, כאילו. יש? היה לי את זה בבית שם, ואני לא הבאתי לפה. יש לך את זה מודפס במקרה? יש אונליין גם. באמת? אני מאוד אשמח לקבל את זה. כי אני משתמשת במילון של בית ספר תיכון י"א. כן, נכון. מה זה? שהוא מצוין. שושנה דומינסקי, לא רע בכלל, כן. סליחה? הוא מצוין, כן, יידיש סיואל, כן. כי היא כותבת גם על יד כל שם, אם זה די או דר או דוס, שזה מאוד קל אחר כך לבנות את המשפט. כן, אני מציע שבנוסף למילונים האלה, שיהיה לכם גישה לוויינרייך ולהרכבי. הרכבי במהדורה של 1928. יש מהדורות אחרות שפחות טובות. 1928 שהדפיסו שוב בשנות ה-80 בארצות הברית. מבוא של דוד קץ. יעל, רצית להגיד משהו? רציתי להגיד שבוויינרייך ה-PDF קשה מאוד להשתמש בו, זה מאוד לא ידידותי, וגם הסריקה מאוד מטושטשת. בעמודים הראשונים עוד מילא, אבל כשנכנסים פנימה לעמודים יותר מאוחרים, אז... האמת שכדאי לקנות את המילון. הוא לא זול, אבל כדאי לקנות אותו. אוקיי, אולי... אני שואלת אם יש משהו מומלץ שהוא אונליין. גם הרכבי לא אונליין. אוקיי, אונליין אני אשלח. יש גם מילון שאנחנו משתמשים בה
בזמן קורס קיץ באוניברסיטת תל אביב, אבל נותנים לנו סיסמה, כי בדרך כלל זה גם צריך לקנות אפילו באינטרנט. בלה, אולי את קנית את זה פעם? לא? כן, קניתי את זה כסטודנטית, זה נדמה לי $10 ל2,000 מילים או משהו כזה. אז אני אשמח לקבל את הלינק לזה, קוראים לו ורטר בוך. יש לי גם פרוקסי של אוניברסיטת תל אביב, ואני אוכל לרכוש אותו. טוב, אז אני אתחיל לאסוף את זה, כל המילונים, נכון? מילונות? מילונים? לא יודעת. מילונים. תודה. ואשלח לכולם במכתב הבא. יהודית, בבקשה, שאלה. לא, רציתי להגיד, תחפשי בגוגל, תכתבי באנגלית, verterbuch.org, ואת תמצאי אותו. בכל מקרה אני אשלח. ואדריאן יציג שיש לו מילון, כל הכבוד, כן, מה זה? זה ויינרייך, ויינרייך, יפה. גוד. אז אני חושבת שאנחנו, זהו, שיעור נגמר, תודה רבה. כן, יום שלישי הבא, 1:50 כדי לקשקש קצת, וב2 נתחיל. ואני רציתי עכשיו לדבר קצת עם בלה. בלה, עוד דקה. טוב, אוקיי. זהו, ביי. תודה רבה, כל הכבוד. כל הכבוד, gut sein. Sein gesund. תודה. להתראות. להתראות. אני רציתי לשאול מבלה, אני קוראת את עבודות הבית, ואני חושבת שבשבילך יותר חשוב להקליט את זה במחשב, כי את כותבת דוקטורט, אני מקווה לכתוב, אני עוד לא כותבת. אז אני חושבת שאולי זה יותר טוב בשבילך להקליט נכון. את זה. להקליט את זה, כדי פשוט לא... כי, למשל, אני הרבה זמן פספסתי פשוט להתרגל לכתוב את זה במחשב. קומץ, פתח, דגשים וכו'. אולי יותר טוב בשבילך באמת להקליט את זה? כן. מה את חושבת? האמת היא שלהקליד הרבה יותר קל לי, אני כבר, הידיים שלי כבר לא זוכרות איך לכתוב בעט. אז גוד. כן, לא, לכן ביקשתי שתנסו קודם ביד, אבל למטרות שלך, אולי ויקטוריה צודקת, תתחילי להקליד את הדברים. ותשכחי מהיד. בשמחה. אני זוכרת את העבודה סמינריונית ראשונה שלי בשביל נאצי כהן, ושאני רציתי למות, כי אני ביקשתי ממנו, אולי אני יותר טוב לכתוב ביד, כי אני לא יכולה להקליט כל הדגשים וכולי. ועכשיו זה הפוך. כן, עכשיו זה הפוך, אבל. הרבה יותר קל להדפיס, אני גם מדפיסה בשיטה עיוורת. נהדר. צריכה להסתכל. לא, אבל את הניקוד ביידיש אני צריכה ועוד איך להסתכל.